שלום, אני אראה לכם קסם שנקרא מעלית הקלפים. תראו, יש פה קלף אדום, מתחתיו כחול ומתחתיו אדום. אני אגרד ואתם תראו איך קלף אדום צריך להיות לפניו. קלף האדום, אדום ואז כחול, זה אפשרי. עכשיו אני אגרד עוד. עכשיו הקלף הכחול הפך להיות למעלה. זה אפשרי. אוקיי. עכשיו אני אלמד אתכם איך לעשות את הקסם הזה. דבר ראשון, אתם צריכים שתי קלפים אדומים וקלף אחד כחול. בשתי קלפים האדומים אתם צריכים קלף אחד קרוע, שיש בו חתך. בקלף האדום אתם מכניסים קלף כחול, שזה ככה. אחרי זה שמים מעליו את הקלף האדום ומסתירים את החתך. אחרי זה נראה כאילו הקלף הכחול, קלף האדום, קלף הכחול ואחרי זה הקלף האדום. ככה. זה שאתם למעלה, וכשאתם מגרדים אתם מסתירים כל פעם חתך, מעלים את זה למעלה, אחרי זה תראו, עכשיו הקלף האדום הופך להיות למעלה. ואחרי זה, אם אתם רוצים להפוך את זה בחזרה, אתם עושים למטה, מגרדים את זה למטה, אחרי זה הקלף הכחול למעלה. אז אם אתם רוצים עוד פעם את האדום, וכל פעם צריכים להסתיר את החתך. אם אתם רוצים את האדום, מעלים את זה למעלה. זה אדום קודם. זה אדום קודם. אוקיי? טוב, היה כיף. יאללה ביי.